אמנם עבר יותר משבוע מאז הופיעה נועה קירל בגמר האירוויזיון וזכתה במקום השלישי, אך ההופעה שלה באותו אירוע עדיין ממשיכה לככב. נכון! הבת שלי שדיברתי עליה לא למדה על נועה קירל. לא למדה. אז מה, בגלל זה לא מגיע תקציב? גם תורן לה קצת בגדים שיהיה לה. דברים האלה של חבר הכנסת משה גפני גררו לא מעט ביקורת. ארגוני הנשים תקפו בחזרה, יש פה ניסיון להקטין נשים, מדובר באמירה חשוכה. אז בוא אמר גפני, אני רוצה לנצל כמה דקות כאן כדי ללמד אותך אולי, למה הנכדה שלך כן צריכה ללמוד על נועה קירל? ולמה היא צריכה להעריץ את נועה קירל כמו נערות רבות במדינת ישראל? אני מרשה לעצמי להציע לך לא להסתפק רק בזמרות, אלא לפתוח במבצע לגמלאים, לשורדי השואה, לעצמאים. וזאת אינה הסערה היחידה שאימה נאלצת נועה קירל להתמודד בימים האחרונים. פולין עדיין סוערת אחרי הדברים האלה שאמרה רגע אחרי הגמר. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל. שפולין נותנת לישראל דוז בואה אחרי שכל משפחת קירל כמעט נרצחה בשואה, זה ניצחון. Were you offended by these comments? I think it's mostly quite hurtful for most of the Polish people because too often it is forgotten by many people outside of Poland that during the Second World War Poland lost 6 million citizens. 6 million citizens including 3 million citizens of Jewish origin. But this is the tragedy of our nation as well. בשנים האחרונות נלחמים הפולנים באמירות המייחסות להם אחריות על הרג יהודים בתקופת השואה. גרמניה הנאצית היא אחראית, ואת זה אנחנו נלחמים ללמד את העולם, אומר לנו ברעיון מיוחד סגן שר החוץ של פולין פאבל יבלונסקי. It is true that it wasn't exactly that she didn't accuse exactly Poland of being responsible for the Holocaust, but many people very often associate our country only with this tragedy. I believe that this is our duty to step in a very good with good faith. It's nobody wants to dictate anyone or lecture anyone. ואחרי הסערה, יבלונסקי אומר לנו כי בפולין מעוניינים ללמד את נועה קירל את האמת. Are you planning to invite her to Poland? We will send it officially this week and we hope that it will be positively received. She is a very important public figure, especially for the younger generation. So her voice is important. If she is willing to take part in this, to be a part of this positive effort to bring younger people from Poland, from Israel together to educate our younger generations about history, all the better. So, האם נועה קירל תענה להזמנה? נצטרך להמתין. אבל מתברר שמה שנכון לאירוויזיונים בעבר, נכון גם לנוכחי. אירוויזיונים ופוליטיקה תמיד ילכו ביחד.